ברוריה! ברוריה! נו, מה קורה איתה זאתי? טוב, נשאיר לה וזהו. שיהיה לה חלון! רק תפתחי את התריס, יא הבלה! גבר! הרווחתי 100 שקל בלוטו. וואלה, איך? לא שלחתי. תגיד, איפה יובל? מה, יובל השקרן צריך לבוא? למה שקרן? וואלה, הבן אדם הזה לא מפסיק לשקר. תראה, כל פעם שהוא משקר, הוא יורק, שים לב. מה העניינים? מה איפה אתה? מחכים לך כבר 5 שעות. הייתי תגוע בפקק, באיילון. הרגע היינו באיילון, לא היה שם שום דבר. מה קרה לך? הייתה תאונת דרכים ונפצעו אנשים ואמבולנסים. טוב, לא חשוב. תגידו, קיבלתם את התוצאות של הפסיכומטרי? בטח, שיחקתי אותה. וואלה, כמה קיבלת? 98. די. מה זה מתאים? לחוג תפירה. וואלה, עזם אותך חוג תפירה, אני מדבר, אני הבאתי לך תוצאה. כמה קיבלת? 730. נפלתי מתמטיקה, אבל אנגלית הלך לי טוב. טוב, זה לא חוכמה, הוא דובר אנגלית, הוא לא יליד הארץ. באמת, מאיפה הוא? חדרה. אסנת! איפה ברוריה, היא יורדת? ברוריה יורדת. הלו. מה, אתה עוד עם ברוריה? מה, כבר 6 שנים? וואלה, איזה קטע, אני זוכר לפני 4 שנים היה 2. בוא'נה, אתה תפסת מישהי, מה זה יפה? כן, גם היא אוהבת אותך. בוא'נה, מה איתך, לא תתפוס מישהי? מה, לא סיפרת לך? אחת משנקין לקחה אותי להביתה, עשתה לי ארוחת ערב כל הלילה, אני והיא, חבל לך על הזמן. בסוף שילמה לי. תגיד, מה עם אחותך? הלו, בלי החיות, הלו. מה אתה מתעצבן? מה, נראה לך היה לי משהו עם אחותך? בוא'נה, תיזהר. חוץ מזה, מה, אתה יצאת עם אחותו? זה לא אותו דבר, אל תשווה, אני את אחותו אהבתי. אני כיבדתי אותה. וגם לא היה בינינו שום דבר מיני. בוא'נה, אני חייב לזוז, הכרתי איזה דוגמנית שוודית. דוגמנית שוודית? נות! תגיד, אתה מטומטם, למה אתה יורק? כי אתה כל הזמן... טוב, הנשמה, אני הולך לבית, תטפל בעצמך, לא... איך אני שונא אותו, השקרן הזה, תגיד, אתה כשיצאת עם אחותי לא היה ביניכם שום דבר מיני. מה פתאום, נראה לך?